שלום, ברוכים לערוץ איש בשדה, שמי אייל ניומן. אני פה מחכה כרגע לקבוצה שאמורה להגיע של מורים בהשתלמות של הישרדות ומיומנויות שדה. ואני רוצה לראות איזה משהו שקשור לגששות עד שהם יגיעו, יש לי זמן. הגששות בגדול מתחלקת לשני סוגים עיקריים. אחד, גששות סימנים שאתה מזהה עקבות של בעלי חיים, מי עבר כאן וכו', ויש מה שנקרא טרקינג או עיכוב. לעקוב אחרי עקבות, וגם בנושא הזה יש, נגיד, בעלי חיים יש בני אדם. אני עכשיו יראה משהו שקשור לבני אדם. בדרך כלל כל הנושא של בני אדם, עיכוב אחרי בני אדם, זיהוי מה היה כאן או מה הם עשו, זה הרבה פעמים מתקשר לנושא של צבא, גששים בצבא או כוחות ביטחון. גם הגיוני, כי זה משהו ש... בחברה, גם בעוד מקומות בעולם, זה הרבה פעמים קשור לעניינים של משטרה וצבא. ואני רוצה לראות פה איך בעצם אני פוגש סימנים, קרה פה משהו, אני לא אגיד מה, ואני אראה דרך הסימנים שעכשיו אני מצאתי, מה קרה ואיך אני חושב, איך אני מפענח את הסימנים להגיע לאיזו תובנה מסוימת לאירוע שקרה כאן. אז בואו איתי. כן, יש פה כל מיני שרידים של לכלוך וקצת דברים, שרידים אולי גם של אפר של מדועה. אוקיי, אז מה אני רואה פה? קודם כל, אני מבין שהיה פה כנראה ארוחה. מתי היה ארוחה? לפי למשל הקטם של השלולית הזאת, ש הפחיות האלו מראות בעצם שפתחו פה קופסת שימון ושפכו. אני מעריך שזה היה ב-4-5 שעות האחרונות, כי זה די טרי, זה לא התייבש, וזה ממש מהלילה. כן? אז אני יודע שאנשים פתחו פה קופסאות שימורים, וגם כנראה ישנו סיגריות. זה טרי וחדש, ועדיין יש על זה גם את מים שמישהו פתח פה את הקופסאות שימורים. אז אנחנו יודעים שמישהו אכל פה בלילה, כמה אנשים אנחנו לא יודעים, אבל מישהו שגם מעשן, אכל חמוצים, מה זה עגבניות, יש פה עגבניות וביצים. אוקיי, אז כנראה אם יש פה עגבניות וביצים וחמוצים, כנראה זה משהו שאולי שקשוקה. רגע, אני הולך לפה, אני מוצא בקבוק שמן זית, ואני יכול ללמוד הרבה מהשמן זית הזה ספציפית. חבר'ה, לא אני שמתי אותו פה, אבל הוא טרי מהלילה, טעמתי אותו עכשיו. וואו, זה שמן זית טרי מהשנה, חריף, לא מסונן כמו שצריך. אני יכול להעריך שזה בא מבית בד, אולי מהשטחים, כאילו מיהודה ושומרון אני מתכוון. גם המשקה הזה עכשיו אני רואה, הבקבוק הזה, זה לא משקה שאני מכיר אותו מישראל. מאיפה זה? בוא נראה. יכול להיות שזה בא מאזור חברון, אבל אני לא בטוח שאני צריך לקרוא פה, אבל לא, בא מטורקיה. לא, זה בא מטורקיה, אבל בכל אופן זה לא דבר שאתה רואה אותו יום יום, בוא נגיד ככה, בחנויות ישראליות מצויות. אני לא מכיר את זה. השמן זית החריף הזה, זה אומר לי שזה כנראה אנשים ש יש להם דוברי ערבית, בוא נגיד ככה, או שמגיעים לאזור יהודה ושומרון. מכיוון שאנחנו באזור של דרום, באזור של, סליחה, באזור של להבים, אני מעריך שזה בא מאזור דרום החברון כנראה, אבל לא בהכרח. בכל אופן, השמן זית הטרי מסגיר בעצם שזה אנשים שמגיעים לאזור הזה. כן, אני מעריך שזה בדואים כנראה, כן, מאחד הכפרים, אבל אני לא בטוח. מה קרה פה? היה פה מדורה? לא היה פה מדורה? יש פה גיחלים.
אני רואה פה שחלק מהגיחלים זה בעצם גם גיחלים שקנויים, ואני רואה פה גם עצים, שרידים של עצים. זה לא היה פה השריפה. מישהו כנראה השתמש במנגל. איך אני יודע שזה פה לא בוצע שריפה? כי בעצם אני רואה שהגיחלים נפלו וחרכו את האדמה. זאת אומרת, היה פה כנראה מנגל. מישהו עשה בישל על מנגל או על כלי זה, ואחרי זה שפך את הגיחלים. תבנו מישהו שכנראה מה זה לא מכבה את הסביבה, כן? כי זה בושל במנגל, זה כאילו הובער במנגל, פשוט נזרק. אין פה שריפה, אבל יש חריכה. זאת אומרת, נזרקו הגיחלים והם חרכו את האדמה, אבל לא עשו פה, לא היה פה שריפה. וואו, עוד דבר מעניין, אני רואה פה חציל שמישהו קלה אותו על האש ופשוט שם על איזה נייר שמצא פה, כן, איזה חתיכת נייר, ואכל את זה על הנייר. זה אומר שבן אדם שהוא לא מתרגש כל כך, בוא נגיד, לשמור על היגיינה, כן, אני גם אוספן דברים כאלו, אז זה בן אדם שהוא איש שטח, הוא לא מתרגש יותר מדי מ... שפכו פה את הרסק עגבניות אחרי זה, לא יודע למה. למה דווקא על העץ? טוב, בוא נספור ביצים, ככה נוכל לדעת אולי כמה אנשים היו פה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ביצים יש פה. זה אומר, בין 2 ל-3 אנשים, בהנחה ש כל בן אדם אכל 2 ביצים, זה הגיוני, וגם הכמות של החמוצים, אז זה או 2 או 3. האבן הזאת, זה אומר שהם ישבו כאן והבעירו את המדורה מהעצים שמצאו בשטח. זה ענף של ינבוט. אז היה פה בעצם איסוף של קרשים מהשטח והבערה של מדורה, לפחות בהתחלה, עם עצים מהשטח. למרות שאני רואה שם אף ברוח שקית של גחלים. אז הגיוני שהיה שימוש עברה עם עצים מקומיים, ואז כאילו עברה של גחלים עם עצים מקומיים, אבל היה גם גחלים. אנשים שלא מכבדים את הסביבה בכל אופן, הם שיעו פה זוהמה הנוראית, ישבו פה, אכלו פה גם בצל, שקשוקה וחציל עם שמן זית טרי, אולי ניקח אותו הביתה, הוא טעים. אוקיי, אז מה למדתי? שלפני 5 שעות, 6 שעות, היו פה 2-3 אנשים, אכלו שקשוקה, אנשים שלא הביאו שמן זית מאזור דרום החברון כנראה, לא מתרגשים לאכול מחציל ששמו אותו על חתיכת נייר שהם מצאו, השאירו גם עגבניות, כן, השאירו פה עגבניות, לא יודע למה הביאו כל כך הרבה עגבניות, אבל בואו נראה אם אפשר ללמוד משהו מהעגבניות. אני לא רואה פה משהו מיוחד שהעגבניה הזאת יכולה לספר לי. לא. אבל תראו, בצריקה קלה למדתי כמה דברים על האנשים שיש פה, כן? שהם מהשנים, לפחות אחד מהם, שהם כנראה דוברי ערבית, כן? עם המשקה הבקבוק הזה שהם הביאו והשמן זית, אני מעריך שהם הם אנשים שבעצם יש להם קשרים עם דרום החברון. מה עוד? אני יכול לזהות איזה רכב זה? או עם מה הם באו? לא בטוח. לא בטוח. זהו. אבל ככה בעצם, ככה אדם שרוצה להתחקות או לעקוב או לנסות להבין מה קרה, אוסף את הסימנים ומבין מה קורה. אני החלתי לחפש עקבות גם של הרכב. אני האמת שאני רואה את העקבות של הרכב עכשיו, אבל נשאיר את זה לפעם אחרת, כן? ככה בעצם אני אוסף סימנים ולאט לאט בונה, מתאר בעצם את האירוע שהיה פה, מי היה. אז אני מבין שהיה פה בין 2 ל-3 אנשים, אני מבין שהם אכלו ככה וישנו ככה, ויש לי כבר פרופיל של האנשים פחות או יותר מי היה כאן, ויש לי גם, אני רואה עכשיו את הסימנים של הצמיג וגם עקבות שלהם. אז אם הייתי רוצה יותר פרטים, אז הנה, לאט לאט אני בונה ב5 דקות, אני בונה פרופיל של מי שהיה פה
ומה הוא עשה כאן. תצליחו.